חברים, לפני שאנחנו נמשיך עם הסרטון, בקשה אחת, אהבתם את הערוץ, תצטרפו אליו כמנויים, תדליקו את הפעמון הקטן, תקבלו את הסרטונים בזמן אמת. אנחנו ממשיכים לסרטון, תודה. אוקיי, בואו נתחיל קודם כל עם הכלים שאנחנו צריכים בשביל לגרד את הנפיחות. לגרד את הנפיחות אפשר עם המולטי טול, שיש לו מתכת מאוד מאוד עבה, הוא כלי מאוד מאוד מוצק, מיועד לגירודים, לקילופים, לחיתוכים, להקירות של מסמרים. כלי מצוין, מצרך כמעט חובה בכל בית, למי שאין. יש לנו את הדיגיט, גם כן כלי לגירודים. עוד מעט נפתח אותו, אנחנו נעשה ניסוי בין שני הכלים האלה, וכמובן יש את הגזטיש, את הגרזן פטיש, שיכול לעשות לנו עבודה קלה, אבל אנחנו נעשה עכשיו ניסוי. אני חושב שעושה עבודה נהדרת. ובואו נראה לגבי הדיגיט. גם כן כלי מאוד חזק, מאוד מוצק של חברת הייד. כן. גם עושה את העבודה. עושה את העבודה בצורה נהדרת. כל מה שרופף, אני לא מהסס, אני מוציא. הפעולה הבאה שלנו לפני שאנחנו נמרח חומר מקשר זה להריח, כי עכשיו אני לא רואה שיש פה רטיבות. אני אריח לראות אם יש ריח מעופש. במקרה שלנו כבר אין סימני רטיבות, זאת אומרת שהתיקון של נזקי המים כבר בוצע. אני אנקה עכשיו את המקום לפני שנתחיל עם חומרי מליטה. עכשיו אני יכול לטאטא כי החומרים עדיין יבשים, ונפרוס לנו ירייה שתגן לנו על הקרמיקה. חוזרים אליכם מיד. ניקח את הדבר הנהדר הזה, משהו שנחשפתי עליו לאחרונה, שזה מורכב מדבק כבר מוכן לפאנלים, וירייה שאני פורס באזור. רוב הלכלוך למעשה גם בצבע גם בתיקונים הוא ב10-15 סנטימטרים הראשונים אחרי הפאנלים, אז יש פה מוצר נהדר, אפשר לקרוא את זה עם היד. הדבק כבר חשוף, מה שנשאר זה פשוט ללחוץ אותו ולפרוס את הירייה. עכשיו נמרח לנו בונדרול. בונדרול, חומר מקשר. חומר מקשר בין חומרי מליטה, בין צבע, בין כל חומר שיבוא על הקיר מעכשיו. הוא משפר את הקליטה של הקיר,
ויש לו יתרונות נוספים שהוא חודר. יש את הבונדרול ויש סופר בונדרול. אנחנו עובדים עם הסופר בונדרול, שזה אומר שהוא נכנס לעומק של עד סנטימטר בתוך הטיח ומגבש את כל החלקים מפני ניתוק מהקיר, וזה מחזק את כל התשתית. אז אני מרשה לעצמי להתפרע עם החומר הזה. כעת הירייה הזאת כבר לא תספיק לנו להגן על הקרמיקה, כי עכשיו אני הולך לעבוד עם חומרי מליטה. שטיח הפלא, נשים אותו בצורה כזאת. זה לעבודות צבע ושיפוצים, לכל מיני חומרי מליטה, אתה מניח אותו. הוא גם כן מונע החלקה, והוא סופג לתוכו את הכל, לא מעביר את זה לצד השני, הוא רב שימושי. אנחנו נעבוד איתו, אני אגזור ממנו עכשיו איזה מטר ונבחן אותו גם. חומר מאוד זה, יש לו פה, החלק האחורי שלו ניילון, מונע מעבר של נוזלים. החלק הקדמי, מיד אני אקרא בדיוק מה החומרים, אבל מאוד נוח לשימוש, ולא צריך כל פעם לקנות ניילון, אפשר להשתמש בו כמה פעמים, וזה מה שחשוב. אהלן חברים, האלסטוסיל שלנו כבר יבש על הקיר, מוכן לעבודות גמר. כן, אני בחרתי לעבוד עם האקוואפלסט, שזה שפכטל מקצועי גמיש לחוץ, לפנים, נגד רטיבות. ייתן לנו את המענה המדויק. יש להם עוד חומרים, אני קניתי את כולם, אבל יש יותר גמישים. יש פה כמה רמות, אנחנו נעבוד עם הירוק. במקביל יש לי ירייה של פיבה פיוז, ירייה של בד פיבר גדולה. אני אגזור ממנה מקטע שיחסה פלוס, אני אגיע אפילו עד לפה, קצת מעל וקצת מתחת, ואז אנחנו נעשה את המריחה ונגיע לרמת גמר מקסימלית. נגרד טיפה את הקיר לפני כן. בסרטון למטה אני ארשום לכם גם את כל החומרים, איפה אפשר להשיג, מי משווק. למי שיהיה מעוניין, יהיה לכם לינקים בפוסט התחתון של הסרטון. אני מאמר על 50 סנטימטר מעל ומעבר. למי שרגיש לסיבי זכוכית יכול לשים כפפות של מנתחים, שיהיה לכם קצת רגש. בואו נראה. בהחלט מצוין, ונחתוך לו גם את הרוחב
בקליטה מקסימלית ניתן לו עוד שכבה של בנדרול. לכם זה לשחות, פשוט לעבור בלחץ על העירייה. עודפים. וכשתסיימו אף אחד לא ידע שאי פעם היה פה תיקון כלשהו. אז חזרנו, חיכינו שעתיים בחום יחסית של 23 מעלות בחוץ או 24 מעלות בחוץ, מספיק חם, זה התייבש לנו בערך בשעתיים, מספיק בשביל לבצע את השכבת מילוי הראשונה. מה שיפה באקוואפלסט שהוא כמעט ולא שוקע, אז סביר להניח שזה. אני לא אגמור איתכם את הקיר הזה עד לפיניש של הצבע. אני רק אעשה את השכבה הזאת, כי כבר כל השאר די ברור וידוע לכולם, וחבל לבזבז על זה זמן. אז אנחנו נעשה את שכבת המילוי. חומר דליל, מאוד נוח לעבוד איתו. ואני אתחיל מלמטה למעלה. גם בסרטונים של השפכטל שבאתר אני תמיד מסביר את הנוחות של כשעובדים על קיר נמוך, על החלק התחתון של הקיר מאוד נכון ונוח לעבוד מלמטה למעלה ולא הפוך. זהו חברים, הגיע הפרק לסיומו. השכבה שלנו מתייבשת. החומר הזה לא אמור לשקוע, תבדקו אותו בסוף. אם הוא במצב טוב תחליקו ותצבעו ונגמר הקיר. אהבתם את הסרטון, אהבתם את הערוץ, תנו לייק לסרטון, תירשמו לערוץ, תדליקו את הפעמון הקטן, תקבלו את הסרטונים בזמן אמת. תודה לכם שהייתם איתי, להתראות בפרק הבא.